המרכז לפיתוח קריירה מלווה את הסטודנטים והסטודנטיות, הבוגרים והבוגרות של אונו, ביציאה מוצלחת לשוק התעסוקה. ניתן לפנות אלינו כדי לשדרג קורות חיים, להתכונן לרעיונות עבודה, לתרגל מבחני מיון ולשדרג את פרופיל הלינקדין. בנוסף, לאורך כל השנה, המרכז מציע לכם ולכן להצטרף לסדנאות מרתקות בנושא קריירה. מזמינה אתכם לעקוב אחר עמוד הפייסבוק שלנו, המרכז לפיתוח קריירה, קריה אקדמית אונו, או להיכנס לתחנת המידע לסטודנט ומשם לעמוד של המרכז לפיתוח קריירה. מוזמנים ליצור איתנו קשר ולקבוע פגישה. נשמח לסייע.